התחלתי. ככה, דוח קטנטן שכבר הצבתי אותו באמצעות עיצוב מותנה לדעת איזה תלמיד קיבל מעל 85 ולכן הוא יהיה מצטיין. אני מתחילה בהקלדה, נעבור אחר כך לחלון. איף, פותחת סוגריים ומקלידה את פונקציית אור, פותחת סוגריים. נותנת את התנאי של ציון בחשבון, ציון באנגלית, אבל רק אחד מהם צריך להתקיים. אני שואלת, אם הציון באנגלית, מה איתו? גדול. מ-85. פסיק. או ציון בחשבון. או שהציון בחשבון גדול. מי? 85. מספיק שתנאי אחד מתקיים, נכון? פסיק. מה קורה? בעברית. מצטיין? לא מצטיין. או? לא מצטיין. איף רגיל. נכון? מה יוקצה לי כאן? שהוא כן מצטיין כי יש לו ציון אחד. אחד מהשניים מעל 85. אם אני אגדיר גם את זה 84. בסדר? אז הוא כבר לא מצטיין. שימו להם גם העיצוב המותנה הירוק, גם הוא ירד. בסדר? אני מחזירה באמצעות קונטרול Z. לא, כבר לא. את השטויות שלי. ואז הוא מצטיין. קליק וגרירה. מה אני צריכה לקבל? מצטיין, לא מצטיין, מצטיין בדיוק כמו העיצוב המותנה. זאת אומרת, אותו הכלי שהוא כלי תנאי, אחד באמצעות עיצוב, השני באמצעות איף, כאן לאיף הוספנו מילה אחת. או. או זה. או זה מספיק לי. המחלקת גבייה, להחליט מי מקבל הנחה, או חד הורית, או נכה, או חייל, או בודד, או. יקבל, ולא צריך גם וגם וגם וגם. מספיק שאחד התנאים נענה. אותו if הוספנו end בהתחלה, או or. אותן true ו-false, אותן תוצאות, או שהוספנו or, או שהוספנו end, ובפנים אנחנו יכולים להוסיף עד 255 תנאים. בסדר? לא נוסיף 255 תנאים, אבל אנחנו יכולים להוסיף כמה. או זה, או זה, או זה, או גם, וגם, וגם. יש? זהו.